שלום, אני גל ואני מעלה לכם קסם, הקלף המופיע. אתם רואים יד ריקה, ואז אני עושה פשוט בום, תנועה כזאת, ובא לי ליד שיש אדום. איך עושים את זה? מה שצריך זה קלף. אתה לוקח את שני האצבעות האלה ומכניס את הקלף כך שזה ייראה מאחורה כך. מקדימה לא רואים את הקלף. ושאתה מכניס את שני האצבעות קדימה. ואם אתה רוצה להעלים את זה, פשוט לוקח את שני האצבעות אחורה. אוקיי? מי שלא הבין, אני עושה את זה עוד פעם אחת. את שני האצבעות האלה שם את הקלף. ככה זה נראה מאחורה. אם זה שיהיה חזק, ככה נראה מאחורה. אז אתה פשוט עושה בום, את שני האצבעות האלה קדימה. בעצם את כל האצבעות קדימה, במהירות. שזה נראה כך. אם אתה רוצה להעלים את זה, אתה פשוט לוקח אותם חזרה אחורה. טוב, אם אהבתם, תעשו לייק, ביי.